מעבר לאור הנרות והסופגניות, יש מוצר שמלווה אותנו כבר אלפי שנים, שמן הזית. נכון. איתנו היום דוד נוי, מנכ"ל אסי שמן זית, עמק המעיינות. וואו, זה שם שיספר ארוך. על הדרך מהזית לשמן, על הסיפור שמאחורי כל בקבוק, ואיך בעצם, אתה לא יודע, אבל איך אפשר לבחור שמן איכותי שמשדרג כל מתכון בחג. היא יודעת. אני יודעת, כי אני בדקתי. יודעת הכל. ספר לנו אתה. שלום, מה נשמע? חג שמח. שמן, מצוין. אותיות נשמה, אותיות מנשה. טוב. אתה רואה? אבל איפה הנה הקשר שלנו לזה. איפה זה ההי? חידוש. יפה. אבל שמן זית, באמת שמן זית אסי מעמק המעיינות, בית בד וחברה לייצור ושיווק שמן זית. דבר ראשון, הבאתי לכם סופגניות שמן זית. ככה מדברים אלינו, אתה רואה? ככה מדברים. כי יש פה הרבה סופגניות, אבל אם כבר סופגניות, לא איזה מוצר בריאות גדול. אבל אם כבר סופגניות, אז בואו נטגן אותם בשמן זית. למה לא רגיל? כי שמן רגיל בחימום, בטיגון, מאוד מאוד לא בריא לנו. אבל גם שמן זית הוא מתחמם, לא? כל שמן בחימום הוא פחות טוב, אבל שמן זית מכל השמנים, בעבודות מחקריות עד פי 6 יותר טוב בחימום, בטיגון, בשימוש ארוך במטבח, אז לעשות את זה עם שמן זית, והרבה יותר בריא לנו. וזה הבאתי לכם סופגניות, כשר חלבי, חלב ישראל, סופגניות מעולות. למי שרוצה פה. זה דבר ראשון. דבר שני, אגב שמן זית וחנוכה, אנחנו חקלאים, בית בד של חקלאים, בעיקר קיבוצים, מעמק בית שאן, ואנחנו אומרים שאנחנו מדברים על ניסים בחנוכה, אז הנס הכי משמעותי מבחינתנו בחנוכה זה שהוא קרה בחנוכה. כי אם הוא היה קורה בפסח, היינו צריכים כד קטן, הרבה יותר גדול, של בערך 200 ימים שהוא יחזיק, ואנחנו עכשיו בדיוק בסוף המסיק בישראל, המסיק היה יחסית נמוך, המסיק זה עונת ייצור השמן, והשנה בישראל היה מסיק יחסית נמוך, אז אנחנו כמויות קטנות של שמן. הזית הוא עץ סירוגי, ושנה אחת גבוהה ושנה אחת נמוכה, ואנחנו בשנה ממש נמוכה. אז קודם כל חסר שמן זית ישראלי בשווקים, חסר לנו ללקוחות. ואגב, מה שאמרתי על חנוכה והזמן שלו, אנחנו מאמינים גדולים בזה שצריך לצרוך שמן זית קרוב ליצרן וקרוב לייצור שלו. ברור, אין שאלה. נכון, אין שאלה, אבל רוב השוק קונה שמן זית שגדל בספרד וטורקיה. אולי בגלל המחירים, לא? כן, שמן זית מוצר יקר, אבל גם שמן זית ישראלי. למה הטורקים מצליחים להביא שמן זית זול והישראלים לא? תסביר לי, אני רוצה להבין. אז בואו נדבר משהו עקרוני על מחיר של שמן זית. לצערי הרב, השמן זית הזול שמגיע לישראל הוא שמן זית לא טוב. ואז הוא לא טוב גם במדינת המקור, והוא זול במדינת המקור. ורוב השמן המיובא היום לישראל הוא פשוט לא טוב, ואז הצרכן מקבל שמן באיכות נמוכה. איך נבחין בין שמן זית איכותי לבין שמן זית אז עדן אמרה מקודם, ואנחנו מקשיבים. רק לעדן. כל השאלה אחת, השרה תשמע בקולה. נכון, שלי הגיע לי ואני מקשיב לה, אבל כל מה שעדן אומרת לך תקשיב. שמן זית, המדד המרכזי כדי להבחין באיכות שלו, זה הטעם שלו. ואנחנו צריכים לטעום, אנחנו צריכים להתרגל, לטעום את השמן שלנו, ולא להיות רגילים לקנות בסופר את המחיר הכי נמוך ולהוריד אותו, ואז גם לגמור את הבקבוק בבית, כי אנחנו לא זורקים שמן. אם נפתח בקבוק יין לא טוב, אני ואתם, כנראה שנשפוך אותו לכיור בסוף, הוא לא יהיה לנו טעים. שמן זית, הוא שוב ישפך לסלט, ושוב ישפך לסלט, ושוב ישפך לסלט, ובסוף ייגמר, וכשנרגיע פעם הבאה לקנות, אם אנחנו לא הבחנו בטעם, אנחנו נקנה שוב פעם את הכי זול, וחבל. יש שמנים מצוינים בארץ, יש שמנים זניים מצוינים, אפשר לבחור את הזן שאותו אנחנו אוהבים ולהישאר איתו, אפשר לגוון בבית ולשים כמה שמנים, ואחד מתאים לנו לטיגון, ואחד מתאים לנו לטיבול, ואחד מתאים לאפייה. את הסופגניות האלה תיגענו בשמן ארבקינה, שהוא שמן יחסית עדין, שהוא לא מוסיף כמעט טעמים למה שאנחנו עושים, מומלץ מאוד לצרוך שמן זית בכלל בכל הצריכה שלנו, בכל המזון שלנו, ולהחליף את השמנים האחרים, כי הם פשוט שמנים לא בריאים. יש עולם שיווקי ענק שמנסה למכור לנו שמנים אחרים, ופוגע בנו. פעם היה לנו סלוגן שפחות תרופות לקחת, שמן זית בצלחת, פחות תרופות לקחת. יפה. אז אולי אבל צריך שמן זית איכותי. אבל צריך שמן זית איכותי. נכון. וצריך להתרגל לצרוך אותו בכל מה שאנחנו עושים. אבל אני רוצה רגע, לפני שאתה תגיד, אני רוצה להגיד עוד משהו. כן.
העניין של צריכת מוצרים, לאו דווקא רק שמן זית, בכלל, מוצרים תוצרת כחול לבן, בעיקר בתקופה הזאת, הם כל כך קריטיים וחשובים לכלכלה שלנו. ומאוד קל להגיד, לא אכפת לי, אני חושבת רק על הכיס שלי הקטן, ואני הולכת לקנות, עדיף שתשימו פחות שמן זית ותקנו תוצרת ישראל, לעזור לחקלאות שלנו, לעזור לאנשים שלנו, כי רק ככה אנחנו נניע את הכלכלה. אני אגיד על זה מילה, כי באמת, אנחנו מגיעים מעמק בית שאן, מהפריפריה של הפריפריה, הגבול המזרחי. אני רוצה לדעת שלכם, דוד, איך אני מזהה את השמן זית האיכותי שלך? שמן זית, אסי, עמק המעיינות, בעיקר בשיווק ישיר הביתה. בגוגל, שמן זית, אסי, עמק המעיינות, מגיע משלוח עד הבית, בהזמנות, ונשמח להגיע אליכם הביתה, למודיעין, לכל מקום. אנחנו מגיעים לכולם. איזה כשרות? בכשרות של הבד"ץ עדה חרדית. ישראלי היחיד בכשרות בד"ץ עדה חרדית. שמן זית ישראלי, זני. בלי נדר, אחרי התוכנית אני מזמינה. כן. וכדי שיהיה לך שמן זית איכותי, אתה צריך פרזנטורים איכותיים. סתם. יאללה. הנה, אנחנו פרזנטורים. דוד, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה.